איפה אני מוצא תרגילים? אלפסי! אין מענה. כן. אתה צריך לקרוא את השם המלא שלו. אלעד אלפסי. שלום. רק כאן הרגע. תיזהר, יש שם מוקשים. יואו! לא! שניים דאון. יפים, עוד אחד. מטפס. פיוס. איזי ווין, let's go. הרמפייג' אלוהים ישמור. הוא מאחוריך פדידה, תסתובב. זה שלו. מתן, אנחנו לא שומעים את זה טוב מספיק. אתה יכול לקרב את זה יותר למיקרופון? מה? אתה יכול לקרב את זה יותר למיקרופון? אנחנו לא שומעים. כן. זה זין. זה זין? איפה? בתוך התחת המזדיין שלך. ככה היית עושה? כן. ובשביל זה, על זה, על העין הזה, נורים כוסית. אני ארים כוסית. מחר אתה לא עובד? מחר אני לא אז עובד, תעבוד יפה ערב. מאוד, הסקת מסקנות מצוינת כנראה. מצוין. פתידה, אתה חייב להפליץ אחי. למה אתה חייב להפליץ כל הזמן? כל ההפלצים שלך נשמעים בדיוק אותו דבר. מה זה, מי זה עשה את זה? מי עושה את זה? לא שאלתי כלום. קח כוונת. אתה צריך להזדרז. אולי העצירה הכי איטית בעולם. ריפורט, גיימפליי דיסטרפשן, סבטאז'. לג'נדרי ושני אפיקים. מתן. קיבלת סקין של מנגלו? לול. זבל של משחק. לא באמת שזה זבל של משחק. כאילו פולשיט של משחק, פוס עם אמא של המשחק הזה. אני יודע, שמתי לב לאחרונה שהרבה מהפתרונות שמפרסמים הם אלכוהול, נכון, אתה צודק. הם טועים לגמרי כאילו. הרליס הזה של אלוהים היה לא משהו, אה? וולף. וולף? לא, וולף כמו שועל. וולף כמו וולף כמו שועל? כמו זאב, איך וולף אומרים? כמו פוקס, וולף כן. כמו שועל, קח סיביליה. אין מה לעשות, אתה צריך להיות לבדים. נדב. לא. תגיד, פדידה. למה אתה לא אומר לו? באמת, פדידה. אני בסוף שני. פדידה, נו תגיד לו כבר. תגיד, פדידה. נשתיק. תזמיני לי סביחוס. שיט. אני לא מוצא את הטריקוס. מתן, סתום את הפה שלך, לפני שאני סותם אותו. תודה. הוא פשוט נותן לי מכות עם הפטיש הגדול שלו. איש הגדול שלו? יש. אני יכול להגיע לאיפה שהווידאו נמצא. אלפסי בוא, אתה חייב לראות. אני בא... כן. רגע. תחליף מהר. מהר. אוי. אתה רוצה כן, לספר סיפור? אוי. לווידאו שלו יש את הסקין המגניב. קרוקודילו, יותר קוטלה. חזק. בומברדילו, קרוקודילו. קרוקודילו. אני לא מבין את הפרסומות האלה. אני אגיד לכם אתה את רוצה האמת. לזיין סבתא? אני חושב שהמסר מאוד ברור, אתה יודע? כן, לא לא, אבל חושב זה נראה שזה לי מספיק, שרירותי, אתה זה כמו... מצליח? זה, מה אתה יודע, שרירותי?
אני אגיד תספר. כמה שרירותי בזה, כי תספר. באותו אופן זה יכול להיות עובדות של ביטוח לאומי מחפשות פרטנר לשחמט. נו. יש! אתה לא רוצה להיות הפרטנר? אני לא מבין איפה... אבל זה לא. אני לא מבין איפה הבעיה. אבל זה לא. יכול להיות שאני רוצה, אבל אתה וואו. מבין כאילו למה זה ולא זה, אתה מבין? אני עדיין לא מבין איפה הבעיה. כי מי איך זה אלפסי, עובד את זה? אין בעיה, אני אומר זה שרירותי. אני... נדב! מה קרה? נדב הוא פה! הלו, חמוד, איזה חמוד. לא, גנוב, יש שם גם את הרוח! וואט פאק, לא ראיתי. הוא רואה אותי. מה זה? ג'יזוס קרייסט. יואו. תרחק. נדב! בוא נקרב אותו. זוז אחורה, זוז אחורה. בוא לאיפה שאני. תעלה על המנורה. עמית, איי, אני מת. עמית. מה? תהיה מוכן עם זה העגלה. נראה לי עמית, תן לי להיות ראשון. תעלה על העגלה. וואי. רגע, יש שם גם רוח לדעתי. לא, זה אוויר. תירה בו כבר מהר. יריתי, הוא פגעתי. זרוק, שים את זה עליו, תלחצי. ברח. זה לא הרג אותו. אני קופץ עליו. פאק. תפגע בו. What the fuck? לא. פטיש. איי. נראה לי... אל תסתכל עליי. נדב. לא, כאן. שייסה מדע. עוד לא. שייסה מדע. לא, אתה דפוק. לא. מה? לא, אני... מה? Flint and Steel, Chick and Chucky, I am Steve. Fuck. הרגת אותו. אמא לא גידלה פחדן. הנה, נראה לי עוד פעם מתקרב אליך. הוא עושה את זה עוד פעם. איזה מפגר. וואי, אני שונא את המוקש הזה שלך, נדב. שונא אותו. עמית, הוא יפיל אותנו בסוף, אל תדאג, הוא יפיל אותנו. נדב, יש לך מילים אחרונות? לא, זה הרג אותו. לא חשבתי שזה היה אותו. כאילו נתקרב לשם. אומייגאד, זה 70 מטר, נדב. מה זה? 70 מטר מפה. אני לוקח את זה.
אופס.